את מצלם לכם את זה בשירותים, תסתכלו מה קורה פה בעריכים. אתם רואים את הסדק הזה לכל האורך. עכשיו אני אסביר לכם מה קורה פה. שאין סדק ודופקים, אתם רואים? הכל חלול פה, תסתכלו מה קורה פה. כאילו הריח כבר כמעט זז במקום. אתם רואים? הכל ריק, זה אומר שלא שמו חומר בפנים. שימו לב, פה למטה עוד יש שיעור בחומר. פה אין חומר, הכל עומד באוויר, תסתכלו פה. אז זה משהו שזה כנראה יתפרק לו בתקופה הקרובה, ושימו לב על הכתמים לכל האורך של הקיר. אתם רואים? זה איזשהו מים שמגיע, אני לא יודע, אין לי מושג מאיפה זה מגיע. אז מציע לכם שתבואו תעשו סיור בבית, כי חבל, אני על נזק פחות מזה, על מקלחת שיש לי בחריש, שהיה לי רטיבות בריח, כי טבעתי אותם 50,000 שקל וקיבלתי בלי, הם שילמו את זה בלי להתווכח. פה יש נזקים הרבה יותר חמורים. אז מציע לכם שתבואו, תבקרו ותראו מה קורה בבית. ביי, שבת שלום.